מה קורה חברים? אז הגענו לעוד סרטון חדש, והיום רציתי לספר לכם על משהו מטורף שקרה לי אתמול. כן חברים, אז אתמול לפני יומיים נפתח האתגר החדש, טריפל אליקסר צ'אלנג'. כן חברים, הגעתי רק לניצחון הראשון, כמו שאתם רואים פה, הנה. כן חברים, זה מאוד מבאס, אבל קרה לי משהו טוב. פתחתי את התיבה וראיתי שיש לי את כל הקומונים והררים, ויצא לי לג'נדרי. בואו תנחשו, יצא לי פרינסס. כן חברים, יצא לי פרינסס מניצחון ראשון. כבר אתם רואים עכשיו את התמונה על המסך. כן חברים, זה פשוט מטורף. יצא לי פרינסס מניצחון ראשון באתגר של 15 קלפים בניצחון הראשון, וזה היה מטורף. כן חברים, רציתי לשאול אתכם, אם יהיו 20 לייקים אני קונה את הלמברג'ק בחנות. כן חברים, הלמברג'ק הוא לא ממש קלף טוב, אני בכלל לא אוהב אותו, אבל אני אעשה את זה בשבילכם רק אם תיתנו לייקים ותירשמו לערוץ. על הסרטון הזה אני עובד קשה כל הזמן, יום ולילה, הרבה פעמים. ועוד דבר קטן, תירשמו לערוץ של זיקו גיימינג, הוא המעצב שלי, וגם הוא עוזר לי לעשות את כל הסרטונים. כמו שאתם רואים שהיה את הסרטון של הבנים נגד הבנות והדק היקר נגד הזול, וזיקו גיימינג עשה איתי את זה. כן חברים, אז זה סרטון קצר, רציתי להראות לכם את הפרינסס שלי שקיבלתי אותה בפוקס. חברים, זה הדבר הכי פוקסיונרי בעולם. כן חברים, אז זה היה כל הסרטון להיום. יאללה, ביי.